לונה שמתאי, שלום לונה. היא נמצאת ביחד עם עמי ברן, יושב ראש איגוד האתלטיקה. שלום לשניכם. שלום, הנה תגידי שלום, לונה פה על ידי, say hello. קודם כל צריך להגיד, לונה, אנחנו מאוד שמחים לראות אותך מחייכת, אחרי שראינו אותך אתמול במצב די קשה. But it happened, so I'm happy that I make mistakes, so I learn for it, and I have to be smart next time. How do you feel today, Lona? I feel good. I forget for yesterday, so I need to focus for my future. Are you disappointed? Yeah. I'm really disappointed, but what can I do? I cannot bring it back. Yes. עמי, נשאל גם אותך, לפני שאנחנו ממשיכים בשיחה שלנו עם לונה, מה התחושה היום במשלחת הישראלית? התחושה היא מאוד טובה, אבל מה שנקרא, שנשים את זה בפרופורציות הנכונות, כי יש לנו עוד המון עבודה בכלל, כמו כל הענפים בישראל, כל הספורט, ואנחנו מקווים שנוכל להתקדם קדימה פה. כן, נתקדם קדימה. אומרת כאן לונה, בסוף אנחנו יודעים שמעבר לזה שהיא סיימה רביעית, היא גם נפסלה, נכון? כן, בשלב הכניסה של ה-5,000, כשהם נכנסו למסלול, אז היא שמה משהו כמו 30 סנטימטר נכנסה לפני הזמן, ולכן בסיום האוסטרים הגישו עירור, ולכן גם ניסינו לערער על העירוב שלהם, ובסופו של דבר זה נדחה. אז אני אשאל אותך ככה, אנחנו יודעים שהיא זכתה במדליית הזהב בריצת ה-10,000, שזה הישג כביר, ומצד שני, אפשר לומר כישלון הזה במקרה הזה, מה אתם יותר, שמחים או מאוכזבים הבוקר הזה? אנחנו שמחים, ומנסה להוציא מהלקסיקון את המילה של כישלונות, אלא שלא הצלחנו הפעם, זה עדיף, אי הצלחה ולא כישלון, כמו כל האחרים של הספורטאים שלנו, ובכלל, אנחנו מאוד שמחים ולא מאוכזבים, אנחנו נבוא ונמשיך והיא תמשיך ללמוד, כן. לא לשכוח שלונה היא גם לא הייתה ספורטאית אלית לפני זה, ו... נכון. תגיד, שנוכל להמשיך. עמי, ראינו את התמונות שלה אתמול, שבורה, גם היא אמרה מעמדת הרעיונות על עצמה, אני טיפשה, אני טיפשה, והנה היום היא כבר מחייכת. איך מרימים אותה? איך הצלחתם לעשות את זה? אם ראיתם כבר, אז לונה היא יודעת להרים את עצמה, אבל אני חושב שכל החבר'ה של הנבחרת פה, הם פשוט עזרו וחיבקו אותה עם כולם, ממש. אני הייתי עם יושבי ראש האיגודים האחרים של אירופה, כולם היו המומים שזה קרה לה, אבל עידוד שלם של בכלל, כל אירופה בשביל ישראל, ומה שקיבלנו שם, גם מהגרמנים וגם מההתאחדות האירופאית, באמת תמיכה, ולכן זה עוזר לנו להתרומם ולהמשיך קדימה. נופלים וקמים. יס, כן, עמי, בוא נשאל רק את לונה, אם אפשר. לונה, what is your next goal, the Olympic Games? First of all, there is World Championship next year in Doha. Okay. Do you believe that you can bring Hello? Israel medal there? I don't know. So the training will be the matter. אוקיי, לונה צ'מטאי, thank you so much and good luck. עמי, תודה רבה גם לך, וצריך להגיד שהמשלחת הישראלית עשתה גם כמה הישגים יפים, גם מדליית כסף באליפות אירופה בהתעמלות קרקע, כלומר, יש עתיד הספורט הישראלי, וזאת פדיחה, אבל גם הדברים האלה קורים, וצריך לזכור, היא זכתה במדליית זהב באליפות אירופה בריצת 10,000 מטר, וזה לא דבר טריוויאלי בכלל. אז כמו שאמרנו, לשים הכל בפרופורציות.